אם היום הייתי שואל אתכם, מה הם הגורמים לסיכון לקבל שבת, אני מניח שהרבה מכם היו מונים לי על הדברים האלה. לחץ דם גבוה, סכרת, יתר שומני בדם, עודף משקל, עישון, אלכוהול, סמים, סטרס, עצבים. זה מה שכולנו חשבנו, זה מה שגם אני חשבתי. אבל מה לעשות, שכל שנה יש 15,000 אנשים שבטלים שבת, בכל מיני גילאים, והגיל הזה הולך ופוחת, לצערנו בשנים האחרונות. ולכן, אני מגיע לבית חולים עם הבחנה. הנה, ההבחנה, אני מגיע לבית חולים. תראו את ההבחנה. בחור בין 48 ללא רקע רפואי או גורם לסיכון. וגם בריא לחלוטין. אושפז עקב שבת סמוכי, מימין על רקע דיסקציה. מי שלא יודע, יש לנו פה שני עורקים מצד שמאל ומצד ימין. אחד מהעורקים הימניים שלי נסתה כתוצאה מדיסקציה, היפרדות של העורק, סתם לי את המעבר של הדם לכיוון המוח, וזה מה שגרם לזה שהגוף שלי בחלק השמאלי ויער. משם אני מעובר למחלקה נוירולוגית, וישגיחו עליי. שימו לב, אחרי 3 ימים של צנתור מוצלח, אני חוזר ללכת על הרגליים. זה עוד בבית חולים. אני מצליח להקים את עצמי. לא רואה, אתה מצליח. עדיין הרבה קצת שמות בשלנו, כתוצאה מהאירוע. כן. את איתו? כן, הראש שלי. את יכולה לתת הפיזיותרפיסטית הזאת היא מאוד נחמדה, היא בבית חולים עובדת, וכשהיא רואה אותי הולך, אז היא מבינה שכבר זהו. אני כבר עברתי את האירוע, אפשר לשלוח אותי לבית. היא מגיעה לרופא ואומרת לי, תקשיב, הוא עבר את האירוע. ומגיע לרופא ואומר לי, תקשיב, אתה מפה הולך לבית, במשך שבועיים, שתקן בקהילה וחוזר לעבודה. אני מתעקש, ואני מבקש בכל מחיר להגיע לשיקום. ולמה? כי ב3 חודשים הראשונים, אנשים פה שנמצאים בשיקום, יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה. לקשר הקוגניטיבי, הפיזי של הגוף, גם אם נורא חשוב להשתקם, וזה מה שייתן לכם את התוואי לכל החיים. אז כן להתעקש להגיע לשיקום, להתעקש ובדקה, הנה. עובר למרפאת נהיגה, כי אי אפשר לנהוג, חודש, אחרי שעוברים שבת, לא נוהגים. ואני מניח שהרבה מהאנשים שיצאים פה, מה שמעסיק אותם בראש, וזה מה שהעסיק גם אותי, זה הרישיון לנהיגה. שהם רוצים חזרה לחזור לנהוג, להיות עצמאים. אז אני מתעקש גם להגיע לאבחון הזה, שעושים לי פה בריפוי ועיסוק. עובר את כל התפקידים